פרק י"ח. ויהי אחריכם, ויך דוד את פלשתים ויכניעם, ויקח את גת ובנותיה מיד פלשתים. ויך את מואב, ויהיו מואב עבדים לדוד נושאי מנחה. ויך דוד את הדד עזר, מלך צובה חמתה, בלכתו להציב ידו בנהר פרת. וילכוד דוד ממנו 1,000 רכב ו7,000 פרשים ו20,000 איש רגלי. ויעקר דוד את כל הרכב ויותר ממנו 100 רכב. ויבוא ארם דרמשק לעזור להדד עזר מלך צובה, ויך דוד בארם 22,000 איש. וישם דוד בארם דרמשק, ויהי ארם לדוד עבדים נושאי מנחה, ויושע אדוני לדוד בכל אשר הלך. ויקח דוד את שלטי הזהב אשר היו על עבדי הדד עזר, ויביאם ירושלים. ומתפחת ומכון ערי הדד עזר, לקח דוד נחושת רבה מאוד, בה עשה שלמה את ים הנחושת ואת העמודים ואת כלי הנחושת. וישמע תועו מלך חמת, כי היכה דוד את כל חיל הדד עזר מלך צובה, וישלח את הדורם בנו אל המלך דוד לשאול לו לשלום ולברכו על אשר נלחם בהדד עזר ויקהו, כי איש מלחמות תועו היה הדד עזר וכל כלי זהב וכסף ונחושת. גם אותם הקדיש המלך דוד לאדוני עם הכסף והזהב אשר נשא מכל הגויים, מאדום וממואב ומבני עמון ומפלשתים ומעמלק. ואף שי בן צרויה היכה את אדום בגי המלח שמונה 18,000. וישם באדום נציבים, ויהיו כל אדום עבדים לדוד, ויושע אדוני את דוד בכל אשר הלך, וימלוך דוד על כל ישראל, ויהי עושה משפט וצדקה לכל עמו. ויואב בן צרויה על הצבא, והושפט בן אחילוד מזכיר, וצדוק בן אחיטוב, ואבי מלך בן אביתר כהנים, ושפשה סופר, ובניהו בן יהוידע על הקרתי והפלתי, ובני דוד הראשונים ליד המלך.